אחרי שכבר היה נראה שזה לא יקרה, השבוע יצאו לדרך השלב הביצועי בהקמת המפעל למחזור לפסולת ביתית הגדול במדינה, וגם מכרז לביצוע עבודות הקמת מפעל הענק בפארק המחזור חיריה, שעתיד לקלוט מדי יום כמחצית מכמות הפסולת שמיוצרת ב-25 יישובים המצויים בגוש דן וסביבתו. המפעל שעלות הקמתו עומדת על כ-300 מיליון שקלים ימיין, ויפריד 1,500 טונות של פסולת ביתית ביום, ויאפשר לייצר מאות טונות ביום של דלק ידידותי לסביבה. אז האם מדובר כאן בהחלטה כלכלית או שבהחלטה ירוקה? אני אנסח את זה אפילו אחרת. זה שזה ירוק זה בטוח, השאלה אם זה גם כלכלי, חיים. אז בוא נראה, יש בכלכלה דבר כזה שנקרא מוצר ציבורי. נאמר, לקנות עוד F-16 או להקים עוד תחנת משטרה או כבעיות חדשות, זה לא משהו שכך אפשר למדוד אותו מבחינה כלכלית. יש ניסיונות, אבל זה לא כל כך פשוט. ואותו דבר, איכות סביבה. אז כנראה שהמדידה הכלכלית, אם כן או לא, היא קצת יותר קשה. אבל אפשר לקחת איזה מקרה בוחן אחר. בוא ניקח את החסכמים. אוקיי, חסכמים, אני חושב שכולם ברור פה מה התמורות של הדבר הזה. אתה כאזרח מבזבז פחות, החשבון מים שלך קטן, המדינה נאלצת פחות להשתמש. או הנורות החסכוניות, יש לא מעט דוגמאות כאלו. ועובדה שעד שהמדינה לא באה ושלחה לך מישהו הביתה לבוא ולשים לך חסכמים על כל ברז, לא היה לזה היענות ענקית. האזרחים לא הלכו לקנות החסכמים מהכסף שלהם. האמת שנכון, זה לא רק מי שבחר מיוזמתו ולא יהיו הרבה כאלו. נכון, אז זאת אומרת שיש לזה עלות, זה כלכלי, זה חיובי, זה נותן לזה תמורות חיוביות, אבל כנראה שעד שהמדינה לא תוציא את הכסף מהכיס ותיתן את הכסף הראשון, כמו שקורה עכשיו באיגוד ערים גוש דן, כנראה זה לא יתקדם. כן, ירון, מה אתה חושב על העניין הזה? זה יכול להיות גם כלכלי, פרויקט ירוק כזה? לא, כל הפרויקטים הירוקים הם כלכליים בהגדרה, אפשר לראות אינסוף דוגמאות בעולם, משוודיה, שהיום הגיע למצב שחסר לה השפעה, והיא מייבאת השפעה כדי לממש. כן, כי היא במחזרת כמעט הכל שמה, ומההשפעה שלה היא מייצרת דלקים, ויש לה כזאת תשתית שבאמת חסר לה היום זבל. יש אינסוף דוגמאות, האלומיניום ממוחזר עולה $1,500 לטון, האלומיניום רגיל $2,000 לטון, יש הרבה מאוד דוגמאות. הבעיה הכלכלית, וחיים התחיל לגעת בזה, זה שיש עלות התחלתית גבוהה. של ההקמה. של ההקמה, וזה תלוי מה אתה רוצה לעסוק, אם אתה רוצה ברמת רשות מקומית, ברמת מפעל או חברה, או ברמה בבית. אבל אני יכול לספר סיפור, דווקא באולימפיאדה האחרונה הוכח שכנראה יחזר השקעה גבוה יותר. אולימפיאדה 2012, לא יודע אם כולם יודעים, הייתה אולימפיאדה מאוד ירוקה. כמעט כל המכרזים היו מכרזים שהיו בעלי אופי שחייבו את כל מי שהשתתף בהקמה, בבנייה, בהפעלה, לתקנות מאוד מחמירות. למשל, חייבו את הקבלנים שבנו את הכפר האולימפי ואת השיפורים באצטדיון להשתמש ב-90% מחומרים ממוחזרים, שזה אין איזה אח ורע. ובדיעבד שנה אחרי, לא רק שזה חסך לקבלנים כסף ולמארגנים כסף, אנחנו יודעים שאותם קבלנים משתמשים בשיטות האלה כשיטות העבודה הרגילות שלהם, כי הם מעידות על כך שיש כאן תזרים מזומנים חיובי, וזה, דרך אגב, ההיגיון הוא היגיון מאוד פשוט. אתה, סך הכל, משתמש במשאבים שכבר שולם עליהם פעם אחת כסף, כדי להפיק תוצרת. ברור. השאלה היחידה היא כמה עולה תהליך ההפקה, התהליכים האלה הולכים ומשתפרים, הטכנולוגיות יחסית חדשות וכבר בשלות, ועוד מעט זה יהיה כלכלי לכולם. עוד פעם, השאלה היא, מי ישים את הכסף הראשוני? אוקיי, רכבת, אני רוצה להתעסק ולשאול אותך למעשה על אספקט אחר. אפשר להערכתך לחנך את הישראלים להפריד השפעה מרטובה ליבשה לדוגמה? בוודאי שאפשר, ואנחנו רואים את זה היום שתאגיד אלה מפרסם את הנתונים שלו, הוא השלים 10 שנות פעילות, והוא רואה 47 מהבקבוקים מוחזרו, 1.2 מיליון שקל, זה הסכום שהוא עבר חזרה לאזרחים במחזור, וזה נתונים מדהימים, זה מראה שהאזרח הוא מאוד מאוד, הראש שלו פתוח, הוא יכול לקבל את השינויים האלה. רק תן לו את הכלים הנכונים, או תסביר לו בכלל מה צריך לעשות, או שים לו באמת מתקני מחזור נורמליים, ולא כל מיני כלובים מוזרים, וסליחה על הדעה האישית, די מכוערים שתקועים לנו באמצע הרחובות. אתה גם חושב ככה, אלי? אני חושב שקודם כל זה כוח המציאות. זה סוג זה סיטואציה שבככל שנדחה את זה יותר, העלות האלטרנטיבית היא יותר גדולה. זאת אומרת, חייבים לעשות את זה, זה דבר אחד. מעבר לזה, אני חושב שזה נכון, זה חכם, זה טוב, וזה בטח ובטח כלכלי. אני רוצה להמשיך את הקו של ירון. בעיקרון, כולם יודעים שאחד מהתחומים הצומחים ביותר, או בעלי פוטנציאל הצמיחה הגבוה ביותר, הוא תחום של איכות סביבה. כן, אני רק אתן נתון אחד, כי מדברים על זה
אם באמת התוכניות יצאו לפועל, רק העניין הזה של מחזור ההשפעה בישראל ייצר עד 2030 כ-15,000 מקומות עבודה? בדיוק, זאת אומרת, יש תעשייה שלמה שיכולה לצמוח סביב זה, זה כמובן מקומות עבודה, חשוב לזכור שגם זה תעשייה מקומית, זאת אומרת, זה מדובר בכוח אדם מקומי ולא הביאו עובדים מבחוץ. יש פה הרבה עניין של חדשנות טכנולוגית שיכולה לצמוח סביב הדבר הזה. יש מוסרים נלווים, דלק, דשן, אין סוד דברים שאפשר לעשות מזה, ולכן בסופו של דבר מי שישקיע בזה עושה עסק כלכלי. ומעבר לכל, אני חייב לסגור את זה במשפט אחד, עזבו כסף, תנו לחיות, אם לא נמחזר ונמשיך לזהם את הכדור, לא היה לילדים שלנו, לנכדים שלנו איפה לחיות. חברים, תודה רבה בעניין הזה, ואנחנו נאלצים לסיים להיום. תודה כמובן לכם, חברי הפאנל, נעמתם לי...